אוקיי, מה קורה? מה קורה? מה העניינים? מתרגשים. תגידו סיפור לפני ההפגנה. מה אתה חושב? מה אתה מרגיש? אני מרגיש חשמל. חשמל. אני מתרגש ממש, אני מצטער. יש פה, הגיעו פה תושבים מהעיר, מהכפר, מהקיבוץ, מההר, הסטודנטים, המקומיים, מדהים. וכולם בהתרגשות, אז אני אנסה לראות שלא פספסתי כלום. אנחנו יוצאים בזמן, ו... מה קורה, איתן לובון? מתכנסים עכשיו בצומת המצודות והולכים לפארק הזהב. למה? מה שלום? זה רק איזשהו סממן למה קורה פה. שכל כך הרבה אנשים מתכנסים פה, זה מראה שנגענו ושכל אחד רוצה להיות חלק מזה, ואנחנו מזמינים עכשיו את כולם לעבור לשלב הבא שהוא הרבה יותר פעיל, הוא הולך ליצור מציאות חדשה. כל מקום שאני הולכת עם החולצה הזאת, ישר כאילו כולם בחיבוק וכולם אומרים